רגע לפני שנכנסתי לשיעור, פגשתי בהפתעה גמורה את אנדרי. אתמול הוא דיבר איתי בטלפון, והיום הוא החליט להפתיע אותי, כי הוא רק שבוע כאן, בשני לדצמבר, הוא נוסע בחזרה למוסקבה. הוא ברח מהמלחמה כי הוא פחד שיגייסו אותו, למרות שאת הקריסטיאנים, את הנוצרים, יש, גם בנצרות יש אורתודוקסים ויותר ליברלים, כמו אצלנו יש נגיד חרדים ורפורמים. אז הוא מהאורתודוקסים, הוא מהחזקים, ואורתודוקסים, נוצרים, עכשיו הוא הסביר לי, אסור להם להחזיק נשק, אז הוא ברח, כי מי שלא יהיה מוכן להתגייס לצבא, יקבל מינימום 3 שנים בצוהר. ומה קרה? הוא לפני 3-4 חודשים נסע לשירות עם השחור לבן, קומר. אנדרי הזה, קומר, קומר בכנסייה הכי גדולה במוסקבה. הוא שומע את השיעורים שלי 8.5 שנים. הוא ומרת, הם בישוף, לא משנה מה נקרא שם, הם שומעים את השיעורים שלי ברוסיה, גויים, נוצרים. הם לכל השיעורים במוסקבה הבאים. הם בכנסייה כל יום ראשון, לפני הללויה, שיעור שלי ברוסית מתנגן אצלם בכנסייה. סיפרתי את זה בשיעורים שלי. עכשיו מי שהייתי בחוץ ראה אותו. בעריכה, תעלו את התמונה שלו, מתוק. אז עכשיו הוא ראה את השחור הלבן הזה עם הזה שלהם, והוא השתבח שמולד, התבייש, אמרתי לו, למה אתה לא מבגדים שלך? הוא אומר, לא, לא נעים לבוא לסינגוגה, שכאילו זה צר, כאילו, לא נעים לבוא לבית כנסת, שכאילו אני לבוש לכנסייה. הוא אומר, אני גם בטיול עם האישה, מה קרה? הוא אומר, דע לך, כל השירים שלך חזקו אותי. כמה חיפשתי אישה, איפה מצאת אותה בסוף? בלי כוונה. נסעתי לאוזבקיסטן, מאיפה שהבוחרים באים. הוא אומר, ובדרך חזרה מאוזבקיסטן, פגשתי מישהי שנוסעת למוסקבה. והיא ראתה אותי קומר ושאלתי שאלות בהלכה. השתבח שמו לעד. ממש תהיה מרן הרשלץ, השתבח שמו לעד. הראשון למוסקבנון. לא משנה. הוא אומר, תראה, שאלתי שאלה ושאלה ושאלה, ואז אמרתי, ואז שאלתי שאלה, ואז אמרתי לה, כן, תראי, אני אפילו בתור חלסטוי, כאילו, אני בתור רווק. אז היא אומרת, אתה רווק? אז הוא אומר לה, כן. אז היא אומרת לו, אם אתה תהיה מעוניין, כאילו, לצאת עם בחורה כמוני, שאני מאוד חריסטי, אני גם, כאילו, בזה שלך, אז סליחה שאני מציעה את עצמי, אבל כאילו, אני חושבת שזה מת השם, כאילו, היא צריכה להיות בטיסה הזאת, והוא מגלונית, צריך להיות, ובקיצור, ממש חיזוק באמונה. אחרי חודש הכריסטיאנין הזה והיא, השתבח שמו לעד, חיברו את יושי ומריה, שעשו חיבור, השתבח שמו לעד, והוא מספר לי שיש לה משפחה בבאר שבע. מסתבר שאתמול הייתי בבאר שבע, והבחור הזה חיפשתי אתמול שעתיים ולא מצא, והוא לא ויתר. היום הוא הגיע עד לכאן להגיד לי שלום. וקומר ברוסיה, בחור בן 34, התחתן לפני חודש, עושה ירח דבש בבאר שבע. השתבח שמו לעד, הוא ראה אותי עם דמעות בעיניים, הוא היה שנפרד ממנו. תבינו, הוא אמר לי משפט שלא רוצה להתגאות כשיעור על ענווה, אני כל כך נזהר. הוא אמר לי, רציתי להזמין אותך לחתונה שלי. אבל אני יודע שאסור לכם לבוא לחתונה של לא יהודים. אבל רק שתדע לך שאתה הרב שלי. ואני מלא, איפה שמת אותי, אבא? רק זה חסר לי, יאללה, לא יודע. לא ייכנס לשיעור, יוציא לי את הצלב, יגיד לי, השיעור ירחם עליי. אמרתי לאנדרייצ'יק, רסאוצ'יק אדם, תדע לך, אתה שימחת אותי שבא, אתה אומר, תדע לך, איפה שאני הולך? אם אני רק אשמע פעם אחת שמדברים על יהודים, אני תמיד אתן להם דוגמה שיש רב רונן שאולוב. זה יהודי, זה יהודי, אני אוהב אותו, לא לדבר על יהודים. הוא אומר, אני לא מוכן לשמוע מילה על יהודים, ראיל, לא מוכן לשמוע. יש יהודים טובים, זה אתה הרב שלי, אני לא יודע מה להגיד לו. אז הוא עכשיו היה פה מחוץ לשיעור, ככה עמדתי איתו איזה 10 דקות, והיה לי איתו ממש תענוג. ממש, איש, איש, איש. השתבח שמו לעד מקסים.